5 שניות לזינוק. שיוט ראשון מקצה שני. רגע נראה שיש די הרבה סירות בחוץ. שניות. וירוס פה בצד ימין של המצלמה. אמר לו המקום, חוזר אחורה. אסור לבנות כל כללית יותר מדי. נראה אתכם הדרך. 15. 10 5 4 3 2 1 זינוק. תנועה בודדת, כמו שאתם מבינים, אומנם היו הרבה סירות בחוץ אבל זה נגמר בבודדת. 130, תנועה לא הצליחה לפרוץ מספיק טוב, טיפה באיחור, עכשיו כבר לא רואים אותה פה. 113 אומרי גם באיחור. לחפש את הסיבוב ולהתנקות, לחפש את הסיבוב ולהתנקות, אין אף אחד מאחוריך, עשה סיבוב, עשה סיבוב, עשה סיבוב. Porco, vedi cosa succede quando si parte in terza fila, cazzo? תסתכל איך אתה מפספס את ההזדמנות שלך. Perché deve partire da dietro? Sto cretino! Sempre in mezzo al mucchio! Sempre in mezzo al mucchio! אייל, זינוק רע מאוד. Ma guarda che stronzo, guarda tuo figlio! Guarda che stronzo che è! Ultimo è! Ma come si fa? Ma che fa? אומרי פירוס דווקא היה נראה לי שלא יצא בכלל, הצליח להתאושש קצת, עשה בסוף איזשהו חור לקראת הזינוק.